בוקר טוב לחברת הכנסת חנין זועבי. בוקר אור גזי. ראית את הסרטון? ראיתי. וידעתי עכשיו עד כמה קל סתם להפליל אנשים. מה אתה ראית בסרטון? מה שאני ראיתי. אני הייתי, לא אמרתי אף פעם שאני הייתי בפנים, ולא אמרתי אף פעם שאני הייתי בסיפון התחתון. אני אמרתי שאני הייתי בסיפון העליון, לא הקומה למעלה, אלא הקומה השלישית. אבל אמרת עוד כמה. ואני הייתי עם קבוצה שנייה גזי. כן. שנייה. ואני הייתי בחוץ עם העיתונאים, ואחרי הפצוע הראשון אני נכנסתי, ואני לא ראיתי מקלות בידיים של האנשים, ועד עכשיו אני עומדת על זה. בסרט רואים אותך עומדת שם. אני לא מבחינה בין חיילים לבין פעילים, אני רק ראיתי את הפצועים. אחרי הפצוע הראשון אני התמקדתי. רגע, תכף נגיע לפצועים. חנין זועבי, שנייה אחת. חנין זועבי, שנייה אחת. רגע, חנין זועבי, שנייה אחת. אנחנו עושה את זה בצורה מסודרת. קודם כל, נגיע תכף לעניין של הפצועים. אבל רואים שם תמונות שעומדים לידך אנשים עם עלות, ואת רואה אותם. לא, הם לא היו לידי אנשים עם עלות. סליחה, לא ראינו אותו סרט? את העלות שאתה ראית, אחרי שהחיילים נכנסו, ואני הייתי כבר, אתה ראית חיילים, נכון? אנחנו רואים אותך שם למעלה ולמטה, ואנחנו רואים אותך גם מנסה להסתיר את המצלמה כדי שלא יצלמו אותך. גבי, שנייה. כן. מפלילים אותי פה ואתה צריך להקשיב לי. אני מקשיב לך היטב, אבל אתה עני על שאלות גם מדי פעם. עכשיו אני רוצה שני דברים. שצהל ישחרר את כל הקלטת של 12 שעות, במיוחד את השעתיים, 3 שעות הראשונות. שהאנשים יראו בדיוק ולא יסלפו ולא יעשו צנזורה כראות עינם ולא יקטעו דברים. דבר שני, על הפינויים של ואני רוצה, עכשיו אני רוצה ואני פונה למפקד של צהל שהיה בספינה, שהוא עכשיו יתראיין בצהל ויעיד על התפקיד של חנין זועבי. חברת הכנסת זועבי, אני פונה לצהל בצורה ישירה, מה חנין זועבי עשתה בתוך הספינה מאז הרגע מעבר לעובדה, חברת הכנסת זועבי, שאת נראית עומדת חצי קומה מתחת לקבוצה מאוד גדולה של אנשים עם עלות, באותו גרם מדרגות, את הדברים האלה את לא יכולה להכחיש. שנייה אחת, אני לא נכנס לזה, את אומרת מה שאת אומרת. חנין זועבי, שנייה אחת, שנייה אחת. ספי רוצה לשאול אותך שאלה, בבקשה. את נראית בסוף הסרטון מתווכחת עם אחד מקציני השייטת בעניין פינוי פצוע, שמהדברים עולה שמדובר בפצוע קשה, החובש או הרופא אומר שהמדדים שלו לא יציבים, ואת נעמדת לצידו ומבקשת למנוע את פינויו לבית החולים. את יכולה להסביר את ההיגיון שמאחורי העניין הזה? למה אתה מסלף? אני אמרתי הם לא רוצים, אני אמרתי שאני תרגמתי. היו כמה פצועים, הם אמרו אנחנו לא רוצים להיכנס לישראל. אז עדיף שימותו על האונייה. אז עדיף שימותו על האונייה. עכשיו אתה תשתוק, אני רוצה לדבר. לא, סליחה גברתי. אני רק תרגמתי. סליחה גברתי. ואני עזרתי, ואני עומדת על הגרסה הראשונה שלי. האם ניסית לשכנע, חנין זועבי, האם ניסית לשכנע את הטורקים? אני מנעתי שיחת דמים נוספת. אני הסתלבתי ואני, בעזרה שלי, אני הרגעתי את האנשים על הספינה. זו לא נראית הרגעה, זה גם לא נשמע כמו ניסיון להרגיע. במשך 12 שעה, ואני רוצה לראות את הקלטת כולה. תגידי. אני רוצה שצהל ישחרר את כל הקלטת, ותפסיקו עם הסילוף. תגידי, ותפסיקו להפליל אנשים. ניסית לשכנע את החברים הטורקים שלך שכיוון שמדובר בפיקוח נפש, שיסכימו לפנות פצועים טורקים לבתי חולים ישראלים? כן, ואז שכנעתי. ואני אחר כך, מה שאני עשיתי, לא בגלל שמפקדת צהל אמר, בגלל שאני פניתי לרופא הטורקי שהיה שמה, אני אמרתי לו מה חוות הדעת שלך, הוא אמר הם צריכים כולם להפנות אותם מיד לבתי חולים. ואז אני פניתי יחד עם הרופא, ויעידו על זה לא רק מפקד אחד, אלא קבוצה של מפקדים, קבוצה של חיילים. גבי, שסובבו אותי וראו אותי מתווכחת עם הפצועים, כל הפצועים הקשים, שהרופא הטורקי, שאני איתו כמובן שמחתי עליו, לא על מפקד צהל, הוא אמר צריכים לפנות את כולם, את כל הפצועים הקשה, צריכים לפנות לבתי חולים. תגידי, יש לי עוד שאלה אחת. שנייה גבי. נורא מעניין. חנין זועבי, מול כל ההסתה גבי, תיתן לי חנין זועבי, קודם כל, חנין יקירתי, חנין, כולם הופנו
יש לי לך שאלה, למה... חוץ משתיים שלא היו פצועים קשה. למה לא הסכמת שיצלמו אותך? אני ניסיתי לשכנע, והכתב הצבאי הזה שלך, הוא שמע אותי כאשר אני אמרתי, הם אומרים. אני רק הייתי מתרגמת. אני לא ניסיתי לשכנע אף אחד לא להיות פצוע. למה? בגלל שאני רוצה להגן על חיי בני אדם. בגלל שחיי בני אדם... חנין זועבי, עוד שאלה אחת לסיום. תגידי, למה את שם שמה ידיים מול המצלמה ולא רוצה שיצלמו אותך? אני הייתי בוכה, גבי. ואני לא אוהבת אנשים לראות אותי בוכה. זה הסיבה. זאת הסיבה, שהיו לך דמעות בעיניים. אני הייתי נרגשת, אני לא רוצה אף אחד לצלם אותי כאשר אני נרגשת, כאשר אני לא יודעת מה לעשות, כאשר אני מופתעת, כאשר יש גופות מסביבי, כאשר יש טרגדיה מסביבי, כאשר יש מאות חיילים עם נשק ואנשים מאוימים מסביבי. אז בשעת החולשה, בזמן החולשה הזה, אני לא אוהבת לצלם אותי. חנין זועבי, אני הייתי הקורבן. שמענו... אני שם עמדתי מול 12 שעות, אני השתלטתי על האווירה. לא הבנתי, אמרת שאתה היית קורבן שם? רגע, שנייה, השם שלי... השם שלי זה רזי ברקאי. חנין! חנין! להגיד לו לשחרר את כל הקלטת. חנין, אני רוצה לשאול אותך. ומה האנשים, ואיך צה"ל השתלט על הספינה. תגידי, את אומרת שהיית שם הקורבן? זה מה שאת אומרת? בטח. אוקיי. לא רק זה, אני לא מסתפקת בזה, גבי. לא, יש לי עוד משהו יותר חשוב להוסיף. אז תשמעי. אני עזרתי ותשים קו תחת המשפט הזה, ואני עכשיו מאתגרת רוצה את החיילים שיעידו, אבל שהם יהיו, לא יסלפו. לא יסלפו כמו הדובר. חנין זועבי, דברייך הובנו היטב. אני מאוד מודה לך בשלב הזה. אני עזרתי לאנשים בספינה, אני עזרתי שלא תהיה שפיכות דמים נוספת, אני עזרתי להשתלט על הרוחות, להרגיע את הרוחות, ודווקא כאשר האנשים הפעילים הפוליטיים אלה לא טרוריסטים, כן. כאשר הפעילים הפוליטיים גברתי, דברייך נאמרו, אני מאוד מודה לך בשלב הזה. חנין זועבי, תודה רבה לך.